אני יוצא עכשיו לפסגה של מדינות, ואני אפגוש שם את ידידיי, ראשי הממשלה של בולגריה, יוון, רומניה ונשיא סרביה. זה לא רק יחסי ידידות אישיים, זה כמובן לחיזוק היחסים שלנו עם כל מדינה ומדינה, אבל גם זה גוש מדינות, ושאיתם אני רוצה לקדם את המדיניות שלי, לשנות את הגישה הצבועה והעוינת של האיחוד האירופי. זה תהליך שיקח זמן, אבל אני מאמין בהצבת יעד וחתירה אליו בשיטתיות, ואני מאמין שגם את זה נשיג במהלך הזמן. דבר חשוב למדינת ישראל, שמעמדה עולה בעולם. אדוני ראש הממשלה, אנחנו רגע אחרי הבחירות המקומיות, ובעוד שבועיים סיבוב שני. אפשר לשאול במי אתה תומך בסיבוב השני בבחירות לירושלים? אני אתמוך במישהו שיהיה ראש ממשלה, או יותר נכון ראש עירייה מצוין לירושלים. עיר מאוד חשובה, מורכבת, ואני יודע שיש אתגרים גדולים בעיר הזאת, ואני אדאג לתמוך במי שיעשה את העבודה. אני מאמין בצורה הטובה ביותר. אז עדיין תודה רבה. ברקוביץ'. יש כבר החלטה, אבל תחכו קצת, שיהיה מעניין. בולגרית בירושלים, זה מתקדם? זה אחד הנושאים שנדבר עליהם. הנושא של ירושלים בכלל יעלה מכמה כיוונים, לדעתי מכמה יבשות. ובכלל אני רוצה בגמר הבחירות המקומיות